אחר, שוב תג מחיר, מסגד הוצד בכפר עקרבה. אני אומר שלום לאריק שרמן, הרב אריק שרמן, שלום לך. אריק אשרמן, כן. שלום לך. כן. שלום, חג שמח. חג שמח, נשיא שומרי משפט, רבנים למען זכויות אדם. מה אתה יכול באמת לספר לנו על מה שקרה שם? אני מבין שאתם קיבלתם תמונות של ההצתה הזאת. כן, פשוט קמו הבוקר בכפר עקרבה, והבחינו שבשום לילה, כנראה לפנות בוקר, המונים הגיעו לכפר והציתו את המסגד, השאירו כתובות תג מחיר על הקירות, וכרגע כוחות הביטחון, המשטרה חוקרת. אנחנו כמובן מגנים כל תופעה של אלימות, בין אם זה בקבוקי תבורה בירושלים, או הצתת מסגד. כמובן. זה דרך של קנאים בכל מקום לעשות, להביא את השטח ועל ידי מעשה חילול השם כאלו. עכשיו, זה קרה בלילה, אני מבין, ובבוקר התושבים גילו את ההצתה הזו, נכון? נכון. ומה במשטרה אומרים? נתפסו חשודים? אנחנו יודעים שבדרך כלל ככה לוקח זמן, אם בכלל, עד שתופסים את הפעילים האלה של תג מחיר. כן, אני יודע שהמשטרה חוקרת, בודקת. אני הייתי אפילו מוסיף לומר שאנחנו רואים בשנה האחרונה עלייה בנחישות של המשטרה. כן. לנסות למגר ולתפוס, וכמובן כן תפסו חלק מה... כן, היו כמה כתבי אישום, כן. החשודים בכפר יסוף לפני שבוע. באופן פרדוקסואלי, אולי בטווח הקצר זה גורם ליותר תופעות כאלו. אנחנו תמיד רואים ליותר עלייה מה? בזמן המסיק. אולי זה גורם לעלייה בתופעות כאלו. למרות האכיפה המוגברת של המשטרה, אתה אומר דווקא זה גורם לעלייה? אנחנו תמיד רואים עלייה בכל זאת בתקופת המסיק הזיתים, אבל למשל, אני חושב זה עוד הייתה נדיה מטר מנשים בירוק לפני שנה משהו כזה, שהביע פליאה שבמערכות כוחות הביטחון משתמשים באותם הטכניות נגדנו שנגד הערבים. זאת אומרת, אחרי הרבה שנים של אוזלת יד, שעכשיו יש נחישות, הדרך שקנאים בכל מקום, ולא משנה איזה דת ואיזה אידיאולוגיה, זה לבחון את החברה, האם תהיה נחישות למגר את התופעה, ומה זה תג מחיר? התופעה התחילה כאשר כוחות הביטחון הצליחו קצת יותר להפתיע ולהוריד מחזים, והמטרה הייתה לגבות מחיר כל כך גבוה, שכוחות הביטחון יחשבו פעמיים או שלוש או חמש לפני שעושים את זה עוד פעם. עכשיו זה המבחן שלנו, של החברה שלנו, של כוחות הביטחון שלנו. האם יש לנו את הנחישות לומר שזה לא ערכנו, זה לא דרכנו, זה חילול השם, ואנחנו מקווים בכל דרך אפשרית למגיעת הטובה. כן, תראה, מגנים, תמיד מגנים, באמת גם במערכת הפוליטית, מקיר לקיר הייתי אומר, יש גינויים. השאלה היא גם מה עושים בשטח כדי למנוע את המקרה הבא. ואני הייתי אומר ששוב נרשם איזושהי עלייה בפעילות משטרתית לנסות לתפוס ולמגר, זה לא מספיק, וזה לא, בדרך כלל לא מתרגם לכתבי אישום או איזשהו מיצוי הדין. כמובן, אנחנו גם מאמינים שגם לחשוד צריך להיות כל הזכויות שלו, ואי אפשר לחרות דין לפני שזה הוכח, אבל מכל מקום חייבים באמת להגיע מכוח אל הפועל ובאמת לשים חלק מהאנשים האלה מאחורי סורג ובריח. כן. זה קשה, כי האנשים אלו, זה קומץ אנשים, גרעין כשר, שהם מאוד מתורגלים. הם יודעים, למשל, בשבוע שעבר, אחרי שתפסו שניים מהחשודים בכפר יסוף, האנשים שם מדווחים שהיו שבעה, הם שותקים, הם יודעים מה להגיד ומה לא להגיד, ולכן זה מאוד מאוד קשה לשבור. כן, אנחנו מכירים את התופעה הזאת. אתה דיברת עם התושבים, הרב?
אריקה שרמן? אנחנו דיברנו איתם. מה באמת התגובות שם, מלבד כמובן כעס וזעם, אבל על מה מדברים שם? קודם כל, בכפר יסוף מדווחים, וזה דיווח, ואנחנו בודקים את זה, אני לא אומר שזה בדיוק מה היה, אבל היו דיווחים שבהתחלה הצבא עמד מנגד. וכשתקפו את המשפחה, הם עמדו, אנחנו יודעים, אנחנו בודקים את זה, לדעת אם זה אמת או לא. זה דיווחים של התושבים. של התושבים, כן. עכשיו, בסוף כן תפסו שניים, יכול להיות שהיה אפשר לתפוס שבעה. ויש בהחלט תחושה, אחרי מקרים כאלו, שאנשים חסרי מגן, וזה מבהיר לאנשים עד כמה יש אנשים בקרבנו שפשוט לא רוצים אותם כאן. לפני שנים רבות, שאני אישית תפסתי על חם ישראלים גונבים זיתים דווקא באדמות של כפר ג'מעין, שגם ראינו בימים האחרונים שישראלים הגיעו והפריעו למסיק. בדיוק רגע לפני שמשטרה הגיעה, הדבר האחרון שאמרו לי, אנחנו לא אכפת לנו מזיתים, אנחנו כאן לראות מי שולט על הקרקע, על האדמה. ובזה זה צריך להבין שבסופו של דבר המטרות של הקנאים זה א', להביא את השטח מתוך איזושהי תחושה כמעט חולנית מצידי, שעל ידי עוד שפיכות דמים, על ידי עוד העברת השטח, שדווקא זה משחק לטובתם. ודבר שני, זה מלחמה לשליטה. במקום לומר, כמו שאברהם אבינו, שאנחנו נקרא בעוד כמה שבועות, אמר לאחיין שלו לוט, יש מספיק מקום לכולנו, בואו נמצא דרך לחיות, יש אלה שאומרים, הכל שלנו, ואנחנו בכוח נשלט על הכל. כן, ברור. הרב אריק אשרמן, נשיא שומרי משפט רבנים למען זכויות אדם, תודה לך. שלום וחג שמח. תודה, פרסומת.